היידה יאנו, רקוד סרבי, בו האישה מפצירה בבעל לרקוד בכל מחיר, גם אם תמכור את הסוס ואת הבית, העיקר להמשיך לרקוד, ובאמת המוזיקה שבה את הריקוד. שימו לב למבנה של הריקוד, חמש תיבות של לאט מהר מהר, כשבפעם הראשונה מהר מהר זה צעד אחד הליכה, לאט מהר מהר, לאט מהר מהר, אוקיי? בואו נעשה רק את זה עם המבנה הפנימי, וצעד וצעד, שלוש, מהר מהר, עשינו פעמיים, שתי תיבות של לאט מהר מהר, הושטת שמאל ואחת שתיים, פנינו דרך כתף שמאל למרכז המעגל, ימין נקודה, הורדת ידיים, אנחנו בארבע, אחורה, אחת, שתיים, אנחנו נוריד ונרים ידיים פעם שנייה, וזה יהיה פעם החמישית. שימו לב, אנחנו עכשיו עמדנו פה, אחת, שתיים, שלוש, זה התיבה השלישית, אחת, מהר, מהר, אחת, מהר, מהר, וכל הריקוד מתחלה, פעם חמישית. עוד פעם, לאט, לאט, נעשה חמש פעמים, לאט, מהר, מהר. לאט, מהר, מהר, פעם ראשונה. לאט, מהר, מהר, פעם שנייה. לאט, מהר, מהר, פעם שלישית. לאט, מהר, מהר, פעם רביעית. לאט, מהר, מהר, פעם חמישית, ומתחלה כל הריקוד. היידה יאנו, בואו נרקוד את היאנו, ונרקוד את הסוס, ונמכור את הבית, העיקר שנרקוד את הריקוד.